גיל היקר, איזה כיף שאתה פה. איזה כיף, איתנו. אחי, איזה כיף. תודה שהזמנת אותי. אתה יודע, אתה היום משפיע mm -hmm. ברמה מטורפת. יש לך קהילה של כל כך הרבה עוקבים, mm -hmm. ואנשים שהולכים אחריך וצופים בך ומאזינים לך. ואתה יודע, במיוחד היום עם עידן האינסטגרם והטיקטוק, הכל נהיה אינסטנט, הכל נהיה כאן mm -hmm. ועכשיו. נכון. והיה לי חשוב להביא אותך לפה כדי להראות לחבר'ה שמאזינים לנו שהכל בסוף זה תהליך. ולוקח ו... זמן. תהליך וסבל. בוא נדעיק את זה. וצריך לעבור <laughs> הרבה <laughs> כדי <laughs> להגיע בסופו של ברור, דבר ברור, לדבר הזה. ברור, ברור, כל דבר זה מסע. החיים, זה, באמת, זה מסע. וואו. אז קודם כל אני רוצה להגיד לך שאפו, באמת, תודה. על, תודה. על הדרך המטורפת שעשית, ואני אשמח שככה תספר לנו את הסיפור, את הסיפור האישי שלך, מה עברת, מה חווית, מה אתה יכול באמת ללמד את המאזינים על, על התהליך שעברת, שבאמת הם יוכלו לקחת את זה גם לחיים שלהם. מההתחלה. מה מההתחלה? אבא שלי הראה את אמא שלי במסיבה נלך אחורה אחורה הכי אחורה לפני שנולדה מההתחלה הנחתי לימוד קולנוע. אוקיי לא כי חשבתי שאני אהיה במים או משהו כזה פשוט לא ידעתי מה ללמוד. היה לי חוסר ביטחון עצמי מוחלט לגבי היכולות שלי בכלל ללמוד סבבה כאילו בתיכון אוקיי נלך קצת יותר אחורה בתיכון הייתי ילד עם בעיות. מפה עד הודעה חדשה אוקיי לא יכולתי לשבת ללמוד לא משנה מה הייתי מנסה. אוקיי יש כאלה שלא רציתי ללמוד לא רציתי הם מגניבים אחי אני הייתי יושב מנסה ללמוד עם חבר. יושבים ביחד חבר לא גאון חבר די טבע אני חייב <laughs> להגיד הוא היה מוציא 90 <laughs> אני הייתי נכשל. לא יכול ללמוד לא יכול לייצר אה, ציונים. סיימתי בלי תעודת בגרות. היחיד לא אני ועוד אחד. לא נגיד את שמו, לא יודע, יכול להיות שהוא אוכל איזה סרט, היחידים בשכבה שסיימו בלי תעודת בגרות. מין תחושה כזאת, אתה יודע, אז יצאתי כאילו עם תחושת, נקרא לזה תחושת כישלון. תחושה שאני די פאק-אפ ודי כישלון וכל מיני כאלה, ואתה ואת, יודע, ואז התגלגלתי עם החיים, מצאתי בעצם את ה... בניתי את האגו שלי סביב דברים אחרים, סביב נשים, סביב להיות מצחיק, סביב כל מיני, אתה יודע, בניתי לי כזה מין uh, הצלחות אחרות, טיילתי בעולם, כל מיני עניינים וזה, <laughs> טוב, מה הולכים ללמוד? אתה יודע, אני קודם כל בחיים לא אלך לאוניברסיטה כי צריך לעשות פסיכומטרי, מי יעבור פסיכומטרי? אני לא יכול לעבור מבחן בחשבון, אני לא יודע לעבור אז כאילו פסיכומטרי. אז נלך למכללה, איזה מכללה? איפה מכללה זולה? תימני? שדרות? <laughs> יורים עליך קסאמים, שנת לימודים ראשונה חינם. אמרתי, יאללה, תרשמו אותי לשדרות. שנה חינם? שנה חינם. <עלה>, כן, אמרתי, עמד שנה חינם, שנת, שנת לימודים במכילה 10,000 שקל. בואו, אני חוסך 10,000 שקל, לא היה יאללה, נלך לשדרות. כולם שנה ראשונה היו בקטע כזה של אני אהיה במאי, חס וחלילה שאני אצא בהתחייבויות כאלה, אין לי ביטחון, אז אני אמרתי כזה, אני אוהב סרטים. באתי כי אני אוהב סרטים. זאת אומרת, מראש לא רצת להגיד את זה, כי אמרת כנראה שלא יצא מזה משהו. כן, ברור, מה, אני בשלב כזה בחיים אני כבר, למי יש אומץ? כאילו, לא אתה יודע, אני כולי צחוקים ופוזות וכל מיני כאלה, אבל מבפנים אני ארוס, אני בן אדם שכאילו אין מצב שאני אבוא, אצא בהכרזה, כי אני לא אעמוד בזה גם ככה, אז ואמרתי אני לא אגיד את זה. אני בעצמי לא ידעתי שאני הולך לשם, כי לא האמנתי בעצמי. והשנה הראשונה הוצאתי, אתה יודע מה זה חרא טהור? אתה יודע מה זה התגלמות, הוצאתי את הדברים הכי גרועים במכללה. וכל זה מה, בגלל אותו ביטחון יום שהיה לך? לא, בגלל שהגעתי ולא היה לי שמץ שם מושג מה לעשות, לא היה לי כלים, לא ידעתי, ולא ידעתי, פשוט לא ידעתי. אבל גיליתי על עצמי שאני בן אדם די עקשן. אוקיי? Okay, כי יכול להיות ששנים של <laughs> כישלונות, זה באמת יכול להיות ששנים של כישלונות בתיכון וזה גרמו לי כאילו, אתה יודע, אנשים לפני מבחן כזה בלחץ ממבחן וכל <coughs> מיני כאלה, אני כזה, בסדר, אני עובר עובר, לא לא, כאילו, נכשלתי מספיק פעמים כדי לא לפחד מזה, בוא נגיד ככה. אז... שזה תובנה מאוד מאוד חשובה להמשך החיים. כן, זה, זה, זה לא אתה לא יכול להצליח. ב ב כן, אבל ב בדיוק, הייתי די פירלס, כי לא פחדתי מכישלון, כי... נכשלתי הרבה אז זה דווקא בצורה מסוימת עבד עליי הפוך. והשתפרתי השתפרתי השתפרתי ויצא סיימתי במקום מאוד מוביל הסרט שלי זכה לפרס הסרט דוקומנטרי הטוב של 2013 כלומר סיימתי מקום טוב סיימתי בתור במאי אני כזה holy fuck אני במאי באו הביאו לי כסף כי הסרט שלי זכה בפרסים באו אמרו לי קח עוד כסף תעשה סרט נוסף. עכשיו כולם מסיימים את הלימודים כאילו בקטע של הלוואי ואני אקב, אקבל עוד אה, הזדמנות לעשות סרט נוסף אני באו שמו עליי כבר כסף אמרו קח כסף. מה זה עשה לך לביטחון באותו רגע אתה אני... בן אדם חסר ביטחון ודווקא אתה היחיד שמציעים לו לא, מה מה זה עושה שם אני הדבר כבר זה? שם אני כבר נפוח כי התנפחתי במקום הזה אוקיי במקום הזה כבר של סיימתי את הלימודים וזה הרגשתי כבר טוב עם עצמי. כן גם גם הצלחתי ללמוד צריכתי לעבור מבחנים הצלחתי כבר התחלתי כאילו אני חושב שעברתי תהליך ב שמאוד סידר אותי מבחינת ביטחון מאוד מאוד בנה לי את האופי. ואז קיבלתי סרט נוסף לעשות אז עשיתי אותו. לא היה לי כיף מהלך העשייה של הסרט הזה כי לעשות סרט דוקומנטרי זה כמו חברת סטארט-אפ. אוקיי אתה לא ישן אתה עובד הרי אתה בקושי מקבל על זה כסף אז אתה כאילו זה מהזמן הפנוי שלך זה כאילו יש לך שתי עבודות אתה מחזיק שתי עבודות. רק שבסוף אתה לא עושה אקזיט. <laughs> <laughs> כאילו הסרט מוקרן מוכרים חי, מוכרים לך כפיים נגמר הסיפור. ואז מה, משם הגעת ליוטיוב או איך זה עבר? זה היה הרגע ספציפי, אחי, ישבתי באולפני עריכה בתל אביב. עכשיו חדר מימיני ישב ברגמן שהוא היה מרצה שלי וכאילו חדר מימיני ישב ברגמן, חדר שמאלי היה פרויקט של דורון צברי, שני מרצים שלי ואני אומר בואנה, אני פה בין המרצים, עליתי ללבל של, ה... של הגדולים, אני פה יש חדר של ברגמן, גיל גולן ודורון ובור... צברי, אמרתי בואנה אתה מטורף. כאילו הגעתי לזה. ואז אני לא אשכח את זה שהיינו בחוץ כאילו במרפסת כזה כולם <ש> <ש> כזה עם הנייר גלגול כזה עייפים שבורים כזה עורכים את הסרט ואז מישהי אמרה אפשר להזיז <לו> את המכוניות כי יש מישהו שצריך לצאת עם האוטו כי זה תל אביב אתה יודע, רכב חוסם רכב ואז יצאה שערה של מכוניות אני ישבתי עישנתי סיגר שם בחוץ ואני רואה שערה של מכוניות וכל המכוניות אחי עגלות עגלות עכשיו זה היה באותו רגע ואמרתי לך שכסף חשוב לי באותו רגע הסתכלתי אמרתי. אלה הגיבורים שלי אני ככה לא הולך לחיות אלה הגיבורים שלי המכון אני זוכר לסתכל על זה ואמרתי אשכרה אלה, אלה המודלים שלי ישבתי להיות אני כמוהם אין לי שקל על התחת והם אני עוד 20 שנים ואין להם שקל על התחת לא אני לא רוצה את זה לעשות סרטים בישראל זה באמת לא מקצוע שמפרנס ואני באתי מבית שאין בו יותר מדי כסף. אז uh, הראש שלי הולך לכיוון הזה אמרתי אני לא משחזר את המקום הזה אני לא הולך לחיות כמו תפרן. מה מה קרה שם פתאום בראש מה זה מה מה בשלט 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 שראיתי את המכוניות זה היה כאילו זה היה מין איזה המחשה ויזואלית לפחדים שלי ולתובנות שלי ובאותו רגע אמרתי פאק איט אני מוציא את הסרט הזה ואני לא ממשיך. איזה מין שאיפה זאת כאילו שאיפה למה? למה להיות אני לא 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 רציתי עכשיו יש אנשים שמבוססים כלכלית יש להם כאלה. לאו"ם שלי עדיין אין בית. אוקיי, okay, אמא שלי עדיין עובדת כל יום איזה 12 שעות ביום, אני לא בא ממקום עם כסף. אז לא, גם גם סביר להניח שלא יהיה לי יותר מדי כסף אם אני לא אדאג לעצמי, אז זו הייתה ממש החלטה, אתה יודע, אני הולך להיות אבא, אני הולך להיות זה, לא מתאים. זה היה משבר. לקח לי איזה תקופה ארוכה להבין שאני עוזב את העולם, זה היה משבר גדול, ואז אמרתי, <אז> ניקח את זה בכיף, בפאן. ככה שנה חופש. <אז> מה זה חופש? שנה תעבוד רק בעבודה אחת. לא, אל, תע... אל תעבוד כעורך פלוס, תעשה סרט. פשוט תעבוד כעורך. אולי שנה חופש למיינד, להפסיק רגע. כן, להפסיק להיות הזה. יזם, להפסיק לחשוב על הלהיות טרוד וכאלה, פשוט תעבוד. תעבוד בשעות את המשמרת שלך, מי כאן נולדה, קח אותה מהגן, תטייל איתה, תאכל איתה גלידה, אני יודע מה, תזה, כאילו, תחיה, פשוט. זו הייתה שנה מדהימה, סופר רגועה. לא יודע, אפילו, אפילו הייתי די מאושר, זו הייתה שנה מדהימה. אבל התחיל לגרד לי, שוב, התחיל לגרד, לגרד לי. מה, היזם הזה שבך? כן. לא ויתר. כן, כן, אני חייב. תמיד ידעת שהיית יזם או... ממש לא. לא ידעת. ממש לא. מתי הבנת את זה? נראה לי באזור הזה. וואלה, אוקיי, אז מה קורה מפה? מה קורה מפה? אתה מחפש את היוזמה הבאה. אתה לא רגוע. אתה לא רגוע. בדיעבד, בדיעבד הכישלונות שלי בלימ... ב... בלימודים וה... וזה שתמיד כל מקום שעבדתי בו כזה הייתי הליצן ולא באמת מתקדם בשום עבודה אפילו אם זו עבודה הכי כאילו סתם מלצר אז תמיד אני אשאר המלצר הטמבל ויבוא החברה שאחריי נהיו כזה פתאום אה, אחמשים וכאלה בחיים לא הייתי אחמש נגיד הייתי מלצר איזה עשר שנים. כי גיליתי נראה לי בדיעבד שלהיות חלק מארגון זה לא מה שעובד עליי אני צריך פאשן בחיים אני רומנטיקן, כאן. ו... אני צריך שזה יהיה הבייבי שלי, כמו ילדים שלי. אני צריך שהעבודה שלי תהיה משהו שאני מגדל, מאפס. לראות את זה גדל, גם אם אני מרוויח פחות, גם אם זה יותר קשה, אני רוצה לראות את זה גדל משום מקום. וואו, אתה יודע, זו תובנה כל כך חשובה, כי אני רואה כל כך הרבה אנשים, במיוחד בגילאים הצעירים של ה-20, 21, 22, שממש מדברים איתי ומתייעצים איתי ואומרים לי, אני לא מסתדר בשום עבודה. כל מקום עבודה שאני הולך אליו, אני לא מצליח להחזיק שם מעמד, אני לא אוהב שאומרים לי מה לעשות, אני לא מסתגל, וזה ממש משפיע עליהם על הביטחון, הם מרגישים כאילו הם הבעיה. Mm -hmm. ואני תמיד אספר להם את הסיפור האישי שלי, בוא, אני הייתי שכיר באמת, הייתי שכיר גרוע. לא הייתי מסוגל שאומרים לי מה לעשות, לא, לא הייתי מסוגל לקבל הוראות מלמעלה. ובאיזשהו מקום, כשאין לך את הבן אדם הזה שבא ואומר לך שזה בסדר, אתה באותו רגע בגיל 20, אתה לא מבין שאתה יזם בנפש ואתה רוצה לגדל את הבייבי הזה. Mm -hmm. וזה המקום שהם נ ואתה יודע, כשבן אדם גדל להיות יזם, הוא חייב שזה, שזה יהיה שלו, שזה יהיה הבייבי שלו. ואמרת פה משהו מדהים, זה, זה אפילו לא קשור לכמה אתה מרוויח. יכול להיות שאפילו אם זה העסק שלך, אתה מרוויח פחות, ואולי אפילו לא מרוויח. <coughs> הרבה אנשים חושבים, וואו, בעל חברות, בעל עסקים, בטח הוא מגלגל הון לא עתק. לא, חברים, חשוב שתבינו. לרוב שנה ראשונה לא מרוויחים כלום, גם אם העסק הוא מעולה, זה עניין של קיפול וגלגול הכסף פנימה, אבל יש משהו, כמובן, במידה ואתם יזמים בנפש שלכם, יש משהו שאתה אתה מגדל את הדבר הזה שלך, אתה משקיע בו, זה, זה הופך להיות אתה, זה הופך להיות הילד חד, שלך. חד משמעית. ילד, אם תסתכל נתונים יבשים על נגיד להיות הורה, על ילד, אין שום נתון טוב. אתה <laughs> <כי תסתכל>. ישן <laughs> <תמשל> פחות, החיים שלך זה הוא משתין עליך זה הכל שלילי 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 זה כמו להיות עצמאי שלילי שלילי עובדה הם מביאים עוד ילד אחר כך. פשוט כי יש בזה משהו שהוא הרבה יותר עמוק מהנאה. או מכסף או מ.. זה משהו עמוק יותר זה עומק מסוים שאני הייתי צריך את העומק הזה כי יש בי איזה משהו רומנטי במובן הזה ולמרות שאני עובד הרבה יותר קשה. מכל החברים שלי והם הייטקיסטים והם מרוויחים טוב ויש להם את הדיינר ואת האוכל ואת הפינוקים וזה וזה וזה. יום חמישי מגיע. זוכר את, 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 את הגיף הזה היום יום חמישי חמישים, שזוכר בלצח. את זה? הם באושר באורות מוצא שבת הם בשביזות יום א' היה לי שביזות יום א' בצבא וזהו. אני לא מכיר את זה מאז. זה משהו שלעצמאים אין. מי שבאמת אוהב את העסק שלו. יום שבת מוצא אין. שבת אני כבר חשמל חשמל ליום ראשון יום ראשון השעון מכוון. על חמש וחצי אני בחמש עשרים מתעורר לפני השעון מחבר אותו זה כבר טקס אני לא שומע את השעון אומר אני פשוט קם לפניו כי אני אש. והפשן הזה בשבילי הוא הכרחי. <laughs> תראה זה כל כך חשוב מה שאתה אומר <laughs> כי בסופו של דבר אנחנו. בממוצע 70-80 מהיום שלנו אנחנו בעבודה אז יש את הדברים הטכניים שהם מאוד חשובים זה הכסף ואולי הדלקן שאתה מקבל נכון. וה10-ביס וכל הדברים האלה. אבל בסופו של דבר התחושה הזאת שאתה קם ביום ראשון למשהו שהוא שלך. שחיכית כל הסופש כדי להגיע אליו, זה משהו שאי אפשר להסביר אותו, לגדל את הדבר הזה, להתעסק בו, לעשות אותו. זה משהו שהוא אחר, כמו שאמרת, זה, זה הדבר העמוק הזה, זה, זה תשוקה שאי אפשר להסביר אותה. זה מה שהביא אותך ל, להגיע למצב שאתה יכול באמת לעבור את כל הקשיים האלה בדרך, כדי בסופו של דבר להגיע למה שאתה היום. נכון, נכון. ואיך הגעת פתאום ליוטיוב, מה, מה קרה שם? הרי זה משהו שלא היה לפני, אתה ממש היית הראשון שעושה את זה. מכיר את האירועים האלה שכאילו כל החיים דברים מצטברים לך, כאילו אתה מכל כמה... כאילו הייתה תקופה שהייתי המצחיק, אהבתי לתת שואו, אוקיי? כזה תמיד בכל חברה הייתי כזה, אהה, מרכז עושה רעש, עושה בלאגן. זנחתי את זה. הפסקתי לנסות להיות המרכז בכל סיטואציה חברתית, כי התבגרתי והבנתי שזה מגעיל. הפסקת לשחק את התדמית. כן, כן, הבנתי שזה מגעיל. זה גם כלא. יש איזה סוג של כלא מסוים כי מצפים את... ממך להצחיק. כן. ומה קורה אם אתה בא עכשיו לישיבה ולא בא לך? מה, מה זאת אומרת? איפה? מה קרה? אבל גיל? אני לא... קניתי את גיל המצחיק. גיל, מה קרה? מה קרה? לא קרה כלום. חבר'ה, לא קרה לא כלום. להצחיק, לא בא לי להצחיק היום. לא בא לי לספר בדיחות. זה ממש עבודה. כמו שיותר מזה, אם האגו שלך בנוי על זה, ומגיע מישהו יותר מצחיק ממך. מה קורה לך, אחי? הוא אויב. הבנתי שזה חתול בשק. הבנתי שאני לא רוצה לבנות את האופי שלי סביב זה. אני רוצה... רוצה לשבת כמו בן אדם, לשבת בשקט, רוצה להיות הבחור השקט הזה שמביא את הבחורה, מכיר את השקטים האלה, אני בשביל להביא בחורה, מתי מדבר, מצחיק, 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 יש את החבר'ה האלה, שקטים כאלה, בקול. אז כאילו אמרתי, בוא תהיה קצת רגוע, תירגע, תצא מזה. אז נפטרתי, ניקיתי את עצמי מהחרא הזה, מהלנסות להיות הבדיחה, ואז כשהגעתי לספר של היוטיוב אמרתי, אוקיי, מה אני רוצה לעשות עם עצמי? ואז אני אוהב להיות מול מצלמה. המקום הזה של להיות המצחיק הזה, הוא חסר לי קצת. אוקיי okay, אבל אני לא הולך להחזיר את זה לחיים שלי. אולי יוטיוב יכול למנף את זה ששם דווקא אני אהיה המצחיק, אספר את הבדיחות, אוקיי? Okay? אני אוהב לערוך, אז היוטיוב שלי יש בו עריכה. אני אוהב קולנוע, יש בו קולנוע. אני אוהב להיות המצחיק, אז אני המצחיק הזה ביוטיוב. אז פתאום קלטתי שהיוטיוב הזה, אני לא זוכר, אז נפל לי סימון שהוא הוא, מכיל את כל הדברים האלה שאני אוהב. אמרתי יאללה, אתה הולך על זה. ואז במשך שנתיים וחצי זו הייתה העבודה השנייה שלי. וואו. בלי לראות שקל מהיוטיוב לא מה, מה, מה דחף אותך? איך שנתיים אתה עושה את הדבר הזה ואתה לא מוותר? מה היה בך שגרם לך להמשיך? אני חושב אני חושב שאהבתי את זה. אני חושב שאהבתי את זה. כאילו, זה הבייבי שלך. כבר עשית את זה, התחלת את זה. את כבר, אתה מפתח רגשות לערוץ שלך, אתה מפתח רגשות למיזם הזה שלך. אז אתה אוהב אותו, אתה רוצה שהוא יחיה. אתה לא רוצה לראות אותו מת. אתה מבין? זה הרבה פעמים כזה. זה ברמה הזאת. אתה רוצה לראות אותו חי, את הדבר הזה ש... קרם עור וגידים. כבר היית, כבר יש תגובות של אנשים, זה כבר, אתה מבין? אז, אז, אז זה זה. זה פשוט כמו עוד בייבי, זה העניין של להיות עצמאי. שהעבודה היא לא, אני בא, עובד בשביל מישהו, בשביל כסף. הכסף זה הדבר המשני כאן. הדבר הראשי זה הדבר עצמו. יש איזה כוח אדיר, שהדבר המהותי זה לא הכסף, שהכסף זה, תקרא לזה, התוצר לוואי. התוצר לוואי. אתה יודע, אני מדבר עם המון עצמאים, גם mm -hmm. בפודקאסט, גם, גם מעבר לזה, ותמיד מחזיר אותי לנקודה, באמת לנקודה של הקורונה, שהיא היא ממש התחלקה לשתיים. היו עסקים שבאמת ויתרו ו וסגרו, כל אחד מהסיבות שלו, והיו עסקים שהתפוצצו. אתה יודע, זה תמיד מחזיר אותי לנקודה אצלי בעסק בקורונה, שעד הקורונה, אתה יודע, זה מצחיק, אתה מדבר פה על הבלון שהתנפץ, וממש הרגשתי שזה היה לי ככה אותו דבר, עד חודש לפני הקורונה. תשמע, המקום אצלי התפוצץ, כאילו, אנשים באים והולכים ובאים והולכים, ותחנת רכבת, כאילו, ברמה... וואלה. שאמרתי, כל כך הרבה שפע נכנס, שלא היה לי הפסקות. כל היום עבודה, ופתאום כף. יש קורונה, אתה יודע, אתה אומר, כיף, ופתאום ביום אחד, פתאום הכל נסגר. Mm -hmm. ואני חושב שמה שהיה אצלי, מעבר למה שדיברנו, לבייבי הזה ולתשוקה הזאת, שאלתי את עצמי, אוקיי, מה, מה יכול להיות טוב הדבר הזה? איך אפשר להוציא, איך אפשר להוציא מהדבר הזה יותר? ואז פתאום נולד כל הקטע הזה של האונליין, פתאום אמרתי, רגע, אני לא חייב רק לאמן ולקבל אנשים שגרים לידי, <אח> אני יכול אפילו לקחת את זה מדהים. לכל המדינה, <אח> אני יכול לסתגן. אפילו לקחת את זה לחו"ל, זה כבר לא צריך להיות רק מדלת לדלת, אתה יכול באמת, שמה, זה, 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 <אח> אני, אני חושב שזה طורף. הדבר, אני חושב שמה שאתה עשית זה זה הערך העליון של התמודדות עם משבר. לקחת משבר ולמנף אותו זה סגולה, זה, זה דבר מדהים. אבל אני בא ואומר, אני בא ואומר אפילו פשוט יותר. עזוב על ענף, תשרוד את המשבר. מה <שמע> שנקרא, תשכב מתחת לגל, <תשרוד> חכה שהוא <תשר> יעבור. <תשר> תשרוד את המשבר. זה העניין, כי אנשים במשבר נוטשים. נכון. אנשים במשבר נופלים. ותמיד המשבר יגיע, הוא תמיד יגיע. בכל עסק. בכל עסק, לא רק עסק, בחיים, עסק, זוגיות. כל דבר, כמה בורסה, כמה היא הכל, ירדה יש, יש, ו... דבר, בורסה, יש תיאוריות שזה, שזה ברמה מתמטית קורה, mm -hmm. העליות והירידות האלה. אז, אז המשברים האלה, אם אתה מצליח, ל, אם אתה מצליח לצלוח אותם ולהתמודד איתם, אתה יוצא חזק מהם יותר בסוף. אני חושב שזה זה באמת העניין, זה כמו דיברנו על כישלון, דיברנו על להיכשל, זה בדיוק זה זה, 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 זה העניין הזה שכאילו, אתה יוצא חזק יותר בצד השני, אתה חייב to, to hang on, כאילו, ב, בכל הסיפור הזה. אתה מרגיש אבל שיש לזה סוף? אתה מרגיש שיש דבר כזה להשיג את החלום? או שאנחנו תמיד בדרך לשם? איך אתה רואה את זה? להשיג את החלום? לא. אין, אי אפשר, אתה לא יכול להשיג חלום. המהות של חלום זה כמו... זה כמו המשיח. שאומרים משיח. המהות של משיח זה שהוא לא בא. נכון. זה שהוא יבוא. משיח שהוא בא הוא משיח שקר, נכון? המשיח יבוא. החלום. יהיה. ברגע שאתה משיג אותו, הוא כבר לא החלום שלך. אז הוא איבד את המהות שלו, אתה רוצה חלום, נכון? אז מה המהות של החלום? המהות של החלום זה לרדוף אותו. ברגע שהגשמת אותו, אתה צריך חלום חדש. אחד הדברים שאני שאני הכי רואה דווקא עכשיו, עכשיו העונה של הנינג'ה ככה עלתה לאוויר, ואני חושב שזה מדהים. בגלל זה גם כל כך הרבה אנשים מאוהבים בתוכנית הזאת, כי זה לא איך הוא מקפץ מהקיר הזה לקיר ההוא, אתה מבין. מה זה הנחישות וההתמדה והלרוץ על החלום הזה? אתה רואה אנשים ש... וואלה, שלוש, ארבע, חמש שנים מתאמנים על הדבר הזה, mm -hmm. הם מגיעים לדו-קרב, וחמישים אחוז שהם הולכים הביתה. כן. הם הולכים הביתה, ומה אומרים אחרי שהם נופלים? הם לא בורחים, ואיך זה קרה לי, והציפורן נשברה, וממש לא, הם אומרים, אוקיי, היה מה שהיה, אני אחזור שנה הבאה חזק יותר. ב... ואנשים אתה יודע, באו, וגם הם, גם אם זה... הם ינצחו הם יחזרו שנה או הבאה אותו חזק דבר, יותר, אותו דבר, אין דבר שום קשר בין אנשים... התחרות לבין ה... זה, זה, זה מין זה חלום, זה, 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 ה... התחרות, זה, זה שם בשביל לתת לך את, ה... את הדבר הזה. וכשאתה מדבר על זה עם אנשים אז הם אומרים בואנה הוא שנה שלמה התאמן לדבר הזה. ובדקה הוא נפל, כאילו איזה בעל אבל כמו שאמרת, הוא כל הזמן רודף את החלום הזה, והשנה הזאת, הוא לא סבל בשנה הזאת, נכון? הוא שילם הרבה מחירים, והוא התאמן, ואכל, וישן, ועשה הכל, אבל, אבל זו בסוף התשוקה שלו. סיפוק. זה הסיפוק, סיפוק, בדיוק. סיפוק, סיפוק, הרבה אנשים רודפים אחרי הנאות. הם לא יודעים להבדיל בין הנאה לסיפוק, אוקיי? למשמעות. למשמעות. משמעות זו המילה, משמעות. אוקיי? Okay? אני פעם חייתי על הנאות. באמת, אחד האנשים שנהנו הכי הרבה בחיים. לא היה לי אבל משמעות. זה היה ריק. היה ריק. אני זוכר את עצמי שיכור במועדון, הולך להשתין, ופתאום נופל עליי מין כזה, <ווה> כזה אופל מסוים. אני זוכר את עצמי בסיטואציות האלה. <ווה> כאילו... ואנשים חושבים שזה בגלל האלכוהול, זה לא קשור. לא, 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 זה נופל לא עליי, איזה אופל מסוים. והיום, מעט מאוד הנאות, אחי. <laughs> מעט מאוד, באמת. אתה יודע, פה, הוא יכול להיות שאני גם חוטא פה יותר מדי, נכון? מבחינת איזונים. מקבל את הביקורת שלי כלפי עצמי. אני צריך יותר אה, לשחרר ולצחוק וכל מיני כאלה. מסכים 100%. עם זאת, הסיפוק שיש לי בחיים הם מאוד מאוד גדולים. זה למה אנשים מביאים ילדים. ילדים זה סיפוק, אוקיי? מעבר לאהבה וכל הדברים האלה, זה סיפוק, זה לא כיף, אין שום דבר כיף בילד. מי שאומר, לך, כיף לי עם הילדים שלי? הוא שקרן. <laughs> הוא שקרן. לא כיף לך. עם הילדים שלך, אולי כיף לך שהוא נולד בהתחלה, קו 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 קו, חמש דקות. משעמם, משעמם, הם, לא, הם לא מאתגרים אותך משום צורה, מבחינת הומור, מבחינת אינטלקט, מבחינת כלום, זה משעמם. אבל סיפוק אדיר. אז, אז שוב, אז, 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 זה, אז זה ההבדל בין ההנאות לסיפוק, לדבר הזה, ויש הרבה יותר סיפוק במה שאני עושה היום. אתה יודע, זה מתחבר לי גם ל... יש... בתחום ה-NLP, יש דבר כזה שנקרא תהליך ותוצאה. אוקיי. Okay. ורוב האנשים שמים את המטרות שלהם על תהליך. מה זה תהליך? תהליך זה להרוויח מיליון שקל בחודש. Mm -hmm. התוצאה בעצם אומרת, מה מיליון שקל בחודש ייתן לך? Mm -hmm. ייתן לי את הסיפוק, את הביטחון, את השלווה, אני רוצה לרדת 20 קילו. זה כלי כדי, זה כלי כדי מה? כדי לאהוב את עצמי יותר, כדי להיות יותר בריא, להיות יותר קליל. ברגע שאנחנו מציבים את זה נכון, ואנחנו שואלים את עצמנו, דיברנו מקודם על שאלת שאלות, מה זה ייתן לי ה... להקים את העסק הזה? מה זה ייתן לי המיליון שקל בחודש הזה? זה ייתן לי את הרוגע, השלווה, הביטחון שאני צריך, ואז כשאני שואל את עצמי את השאלה הזאת, <מח> אני פתאום מבין שאולי אני בכלל לא צריך מיליון שקל. אולי 50 אלף שקל בחודש <מח> שווה לי. אולי... מספיק לי 13 קילו ולא 20, אולי אחרי 13 קילו מונם הרב, אני אסתכל מול המראה ואני אוהב את מה שאני רואה, הרי כן. המספר על המשקל לא משנה. Mm -hmm. ברגע שאנחנו יודעים להציב את המטרות האלה בצורה נכונה, הרבה יותר קל, אני יודע בדיוק מה אני רוצה, זה מאוד ברור לי, זה מאוד מדויק לי, ואז גם אין לי את הרדיפה הזאת, האינסופית של עוד כסף, עוד אישה, עוד בחורה, עוד מערכת יחסים, עוד uh, כמה קילוגרם עם המשקל, וזה בסוף המשמעות שאתה מדבר עליה. שאפילו שאתה עובר את זה עם הילדים, והעבודה, וכל השעות, בסופו של דבר אתה הולך לישון בלילה ואתה אומר, בואנה, יש לי משמעות בחיים האלה. בסוף זה, זה מה שאנחנו מחפשים. זה מעניין, אתה יודע, אני, היה לי הרבה ניסיונות אה, להתאמן ולהגדיל מסת שריר וכאלה, ואז באתי אליך. ובצורה מפתיעה... כאילו אולי לא אותך אותי זה הפתיע אני כבר הייתי די סקפטי כאילו כי מכל מיני סיבות אבל משהו במוטיבציה לא התחבר לי נכון. אתה יודע רציתי את השופוני כן רציתי את השופוני בקיץ אבל זה הפך להיות מעבר לזה אני חושב שהרוטינה הזאת הטקס הזה של להתאמן. זה חלק מהעניין. זה כמו הנחת תפילין שאומרים כאילו הנחת תפילין זה לא באמת זה הטקס שאתה עושה כל יום אז זה כאילו מחזק לך את החיבור. זה לא באמת הטקס מסוים שמחזק אותך את החיבור שלך עם אלוהים. אז. אני חושב שהאמון אה, היום אה, שאני מנסה לעשות אותו כמה שיותר, זה יוצא לי ארבעים בשבוע, האמון הזה זה מין טקס מסוים שמחזק לי את, ה, את הדבר ההתפתחותי הזה. זה, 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 ואני מרגיש שזה הולך ביחד, וזה כבר לא קשור לגוף, זה כבר לא קשור לשרירים. זה באמת לא קשור לזה, זה זה העניין של כאילו להילחם עם עצמי קצת, לתת כזה, לאמץ את עצמי. יש פה משהו מאוד, אה, אה, שלא ציפיתי לקבל, אה, משהו אה, על גבול הרוחני, אפשר להגיד בצורה מסוימת, בתוך... מקום שהוא הרגיש לי מאוד לא כזה, מאוד שטחי. מאוד שטחי. מאוד שטחי, פעם שהייתי מתאמן הייתי רואה אנשים בחדר כושר מסתכלים עם עצמם מראה ככה הייתי אומר בואנה חבורה של כאילו, בואנה חברה של בולבולים קטנים, זה מה שחשבתי, אבל לא, היום אני עומד מול המראה, אני מסתכל על השריר גדל, וזה לא התעסקות בשריר באמת, זה, נכון. זה ההתעסקות במטרות, ניצחת את עצמך, זה התקדמת עוד אחוז, בדיוק, זה, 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 זה המטרות שהצבתי והתגברתי, נכון. השריר הוא סימבוליקה של משהו אחר, של איך אני מצליח לבנות את החיים שלי, איך אני מצליח לבנות את האישיות שלי, את הנפש שלי כל לדבר אחד ביחד, וזה מדהים, זה כאילו משהו ש... שזה ממש עוזר לי להתאמן, כי כל הזמן נכשלתי באימונים, כל הזמן אחרי כמה זמן התפנצ'רתי, היום לא, היום אני כאילו, אני, אני אני על זה, כיף לי עם זה, זה מגניב. וואו. אתה יודע, יש יש ארבעה סוגים של מוטיבציות, יש מוטיבציית עונג, מוטיבציית כאב, זה רוב האנשים מכירים, אוקיי. אבל יש עוד שתי מוטיבציות שרוב האנשים לא מכירים אותם יש מוטיבציית השפעה ומוטיבציית זהות. מה שתיארת פה עכשיו, זה, זה מוטיבציית זהות ברמה הכי גבוהה שיש, כי מוטיבציית עונג או מוטיבציית כאב, זה אומר, אני רוצה ללכת לים, לראות יותר חטוב, אני רוצה להגיע לקיץ okay. הרבה יותר יפה. אבל, אבל זה אף פעם לא מספיק כדי, כדי לשמר את זה, כי אם אני רוצה להיות בקיץ חטוב ויפה, מה קורה בחורף? הרי אני לא הולך לים. נכון. ואז מה קורה לרוב האנשים בחורף? נכון. משמינים. נכון. המוטיבציה עצמה לא מספיק חזקה, או אני רוצה להגיע לחתונה 20 קילו פחות, מה קורה יום אחרי החתודה? אין כבר חתונה. נכון. החתונה נג את מוטיבציית ההשפעה ומוטיבציית הזהות, לא ניכנס לזה יותר מדי, מוטיבציית השפעה זה, אתה מוציא את עצמך רגע החוצה, זה כבר לא <אח> רק אני, זה יכול להיות נגיד לשמש דוגמה או מודל לחיקוי לילדים שלך. הבנתי. <אח> אני <אח> <אח> יכול לספר לך על דוגמה על עצמי, בעזרת השם הולך להיות ילד בקרוב, ילד ראשון. מזל <אז> טוב. <אז> ואני מדמיין אותו אתה אתה עושה ככה אני אני מוכן כבר אני מוכן כבר לכל אתה כבר ברמוס לגמרי בכל שאפשר לקבוע איתך פגישה מה יקרה עם ילדים אני אני מוכן אבל אתה יודע אני באמת מדמיין את הילד שבגיל 7-8-9 אני רוצה שהילד הזה יסתכל על אבא שלו ויגיד. אבא שלי בריא אבא שלי חזק אין דבר כזה שיגיד לי אבא בוא נחזור לכדורגל ואני אגיד לו. אין לי כוח, כי אין לי כוח לרוץ, אין סיכוי. והמוטיבציה הזאת היא הרבה יותר גדולה מלהגיע חטוב לקיץ, ומוטיבציית זהות, זה המוטיבציה הכי גבוהה. מה זה? זה כבר האדם שאתה. זה כבר האדם שאני, אני רוצה לנצח את עצמי בכל אימון, אני רוצה כל יום להיות הרבה יותר טוב, ואני חושב שזה התהליך המדהים שאני רואה אותך עובר כל יום, כי זה הופך להיות אדם שאתה, אתה כבר לא מתאמן כדי להיות החתיך בקיץ. אמן, אמן. טוב, אז רגע, גיל, אנחנו כבר לפני סיום, ואני... אני רוצה דווקא לשאול אותך שאלה של היום שאתה מסתכל בדיעבד על גיל הילד שלא ידע איך ללמוד ומה לעשות mm -hmm. ביטחון ברצפה ואני רואה אותך היום אתה וואו אתה אחד האנשים שאני יותר מעריך mm -hmm. ما, מה אתה יכול להגיד לגיל הזה שאולי אפילו יושב עכשיו ומאזין לנו <laughs> אותו ילד שאומר וואלה אין לי ביטחון ותן לו איזה תקווה. תחזיק מעמד. אם אתה יכול לזרוק למאזינים שלנו איזה, איזה טיפ של התמדה, של נחישות, של משהו שהם יכולים לעשות אפילו כבר מהיום, מה היית נותן להם? <אף> זה ממש משהו ששמעתי, מישהו שאני מאוד מעריך, ג'ורדן פיטרסון אמר את זה, וזה מאוד מאוד חלחל. אל תשווה את עצמך לאנשים אחרים, תשווה את, הצלחה, את עצמך למי שהיית אתמול. כשאתה משווה את עצמך לאחרים, אתה, אתה לרוב תשווה ל... אנשים הרבה יותר גדולים ממך, וזה מדכא, וזה לא עובד, ונכנס פה אגו, וחוסר וחס... ביטחון לתמונה, זה דברים הרבה יותר מורכבים. כשאתה משווה את עצמך למי שהיית אתמול, אז אתה פשוט צריך לדאוג לזה שאתה תהיה ככה, קצת יותר טוב ממי שהיית אתמול, קצת, טיפ-טיפה. זה הדבר היחיד שאתה צריך לדאוג לו. מה שהיית אתמול, תשפר טיפה. העלייה הקטנה הזאת, זה כמו מטוס שיש לו נטייה קטנה, הוא יכול להגיע ליבשת אחרת. אז העלייה הקטנטנה הזאתי, גרן, כל מי שרוצה ליזום, כל מי שרוצה לעשות כל דבר בחיים, הוא בריצה למרחקים, הוא לא בספרינטים. אז בריצה למרחקים הוא ימצא את עצמו באמת במקום אחר לגמרי. אם הוא ישווה את עצמו למי שהוא היה אתמול, וינסה להתעלות על הבן אדם שהוא היה. מה אני אגיד לך גיל אתה יודע בדרך כלל אני בסוף כל פודקאסט אני שואל איפה אפשר למצוא אותך וכאלה אבל תקשיב נראה לי פשוט גיל גולן. שובר מסך. יוטיוב אינסטגרם טיק טוק. תכתבו שובר מסך בכל מקום תגיעו אליי. לגמרי. גיל אני רוצה להגיד לך המון תודה. תודה לך. באמת אתה אלוף אמיתי ואני אוהב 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 אותך המון. הפער היה גם אני. אני בטוח שתרמת לא מעט למאזינים שלנו. אינשאללה. לא על כושר אבל בסדר. אבל על אושר לא פחות חשוב. יאללה. זה נשמע כאילו כתבנו את זה, זה לא טוב. זה לא... כאילו <laughs> <כתוב>, נכון. יאללה. <laughs> יאללה, בהצלחה. תודה.